מזל טוב. בחרנו תאריך לחגיגת הבר מצווה, והדבר הבא שאתם בטח רוצים לדעת הוא מה הבן, מה החתן קורה בבית הכנסת. מה פרשת השבוע. אז אולי כדאי לעשות איזה הסבר קצר. יש לנו 52 שבועות לאורך כל השנה. לכל שבוע יש פרשת שבוע משלה. 52 פרשות על 52 שבועות. מתחילים בפרשת בראשית, בחומש בראשית, ומסיימים בפרשת וזאת הברכה שבחומש דברים. איך נדע מה פרשת שבוע שהבן צריך לקרוא בבית הכנסת? נפתח את לוח השנה ונחפש ביום השבת בשבוע כתובה שם פרשת השבוע שאותה אנחנו קוראים. השבת למשל קראנו את פרשת שמות. בשבוע הבא אנחנו נקרא את פרשת וערה, לאחר מכן את בו, את בשלח וכולי. מה קוראים בבית הכנסת? אז צריך להפריד. יש לנו את הקריאה בתורה שקוראים בימי שני וחמישי, ויש את הקריאה שקוראים בשבת. זה לא אותו דבר. בשבת אנחנו קוראים את כל הפרשה, זה שבעה חלקים. חתן רגע, קח אוויר. לא אתה קורא את כל השבעה חלקים, אנחנו מכבדים אותך בקטע קריאה קטן. קהילות אשכנז בשבת נהגו לכבד את חתן הבר מצווה לקרוא את ההפטרה. קהילות ספרד ותימן נתנו קטע קטן מתוך פרשת השבוע, ולענייננו, מה אנחנו קוראים ביום שני וחמישי. ביום שני וחמישי אנחנו קוראים רק את החלק הראשון שפותח את פרשת השבוע, סדר גודל של 12 פסוקים, לא נורא בכלל, ואת הקטע הזה אנחנו מחלקים לשלושה עולים, לשלושה חלקים. אתה יכול גם לקרוא רק את החלק האחרון, סך הכל 4 פסוקים, או שאתה רוצה לקרוא את כל הקטע שהוא 12 פסוקים, אפשר לגמרי לעשות את זה. ההמלצה שלנו היא גם למצוא מורה טוב שידע להתחבר לבן, לחתן, והזמן הטוב ביותר להתחיל ללמוד את הקריאה בתורה הוא בדרך כלל שלושה חודשים לפני חגיגת הבר מצווה. באיזו מנגינה קוראים? אז תמיד אנחנו אומרים, לכו עם הלב, לכו עם המשפחה, לכו עם המסורת ועם המורשת שלכם, מה ששמח את הסבים, מה ששמח את החתן. הכי חשוב שזה יתחבר ללב של החתן בר מצווה.